למה לא מוזכר שם שמיים ב... מגילס אסתר? הכל ברמזים. אז יחס כל רוצה אומר, תראו, זה פשוט. חי וודם לביסים ובפירי. צריכים להשתכר. אסור להזכיר שם שמיים בשיחס. אז חזל אמרו, מה יהיה? אדם קורא את המגילה, אפשר לקרוא עד שקיע שחם, כל היום אפשר לקרוא את המגילה, הוא ישתכר, הוא יהיה לבסימן, יקרא את המגילה ויהיה כתוב שם שמיים במגילה, אז הוא יוציא שם שמיים בשיחס, אז בואו לא נזכיר שם שמיים במגילה, כך כתוב בפרסקורס ובמות נכס. אני ראיתי את זה, לא הבנתי, על פי הפשט, היה לי שלושה שאלות. קודם כל, בסדר, אין שם שמיים במגילה, ברוכס צריך לעשות, צריך לעשות ברוכס, אז הרי מזכירים שם שמיים בברוכס לפני אלה אחרי. הוא יצא מאחר, אז גם לקרוא יכול אחר. אז. צווייטנס, מה זה? לבסימן לפני המגילה אסור לשתות. יש שאלה גם זה בפוסקים, לטום, לא לטום, טרנססטר, נותר לקרוא מיד אחרי הטונס, שדבר ששיחס הודענו לפני שחייבים במצווה. מה נקרא לבסימן לפני? בוודאי שחייבים לבסימן, אבל יש סדר של יהודים, פעללים, ואיכולים מגילה, ואחר כך לבסימן. מי שלא היה לו קודם, תנאי קורא בלילה, אבל לא של לבסימן קודם אותה בשבילו, מוציאים את השם מהמגילה. איפה כתוב שאסור להזכיר שם שמיים בתור שיקור? בגמור כתוב שאסור להתפלל שיקור. והראש מסתפק, הראש והעיר מסמך דלת, מסתפק עם לברך גם אסור, ושיחרס ברוך. תפילה כתוב בגמור, ברוך זה סופק של ראשונים, אבל להגיד פוסיק. לא כתוב איסור, שיקר רוצה להגיד פוסיק עם שם, לא כתוב איסור כזה. ברוך הזה יותר חשיבות, הוא מודה לרבוין שלו, הוא מודה לו, אבל להגיד טוב, זה אפשר להגיד טוב. איפה כתוב שאסור? איזה מין אוסר שיחס להגיד שם? מאוד מאוד פלא, מאוד מאוד פלא. הזכרתי בחדש, אני צריך לתאר, ואותו דבר כתוב, לא ראיתי שמישהו אומר משהו על זה. אז אני חושב, אני לא יודע, מה פנחס קורצר אמר, כי בין, אנחנו לא יודעים הרי זה הכל, מה שם ברור, מה שמרו, מה איכות של כל השם. הוא אומר את יוחלן ליפטרס, כל אלו מדין תפילה, בעצם היה אפשר לבוא להגיד שלא נתפלל. אנחנו הרי מתפללים, אז זו הזדמנות של קצת מלחצים בכל הביזנס, צריכים לפעמים קצת דם, זה צריך, כמו שאומרים, רגע לחשוב בשקט על הביזנס, 18 זה זמן מצוין. אף אחד לא מפריע, ככה יש פלאפון, מי שמפריע לך, 18, אף אחד לא ניגש לך, 18. זמן מצוין לחשוב על צורך על יהודה. לא, לא. לא? דם בסר? ברוך ראשון שמעכב את אמרים חזר, אין לי מה להגיד לך לחזור, אני יודע איך היא ראה הפעם השנייה שלך. בוא נשאר בראשונה. אדמורה, אלוכה, אני לא ממציא דברים. אז בעצם אני צריכים שחיר, אדמור קרא לזה שחירס ולא עם יין, לא עם יין. לא, לא בלי יין, אף אחד לא שתהיה עצמי התפילה. אנחנו שיקורים. בזמן שחור מבס המקדש, שכחנו שיש לבוא למשרים. שכחנו שיש מי שמסדר לנו את העניינים. שכחנו את הכתובת לפנות, עסוקים עם גצל, עם שמרל, עם ברל, עם זה ועם ההוא. עושים שטדלס, אנחנו עושים, אבל הכל עושים בשביל הרבה שלנו. בזר לי עם שטדלס כתוב חיים של רובס, אנחנו מקיימים נצווה בזה שזה שטדלס, עוסקים בכל, שוכרים אותו. אז אנחנו שיקורים, שהיה בעס המקדש, שהיה שכינה בגולי. ידעו, אנשים ידעו. גם חתו היה בו, וזהו רצחים להבין איך חתו, עזור, לא נתן מנוחה. אמרו לך זה מי אז, עד מלכים השיחה. אבל ידעו שיש רבוינו שלוילו. התפילה היה תפילה, ידעו את הכתובת, ידעו את הכתובת הזה. אנחנו היום אומרים את הגמור והיו שיקורים, מה יש להתפלל? מה להתפלל? לממל שכוח, לא צריך. מה יש להתפלל? מה זה מהתפילה? שיש למייה. זה מתכוון לבין חזקור אצל. הגמור אומרת, רוי כל אף סי אורץ את ישי עשר וקיינים. היינו סי, מתי היה דבר שרוי כל אף סי אורץ? חייס ימסית, גם ראו. יריד הזמן כתוב, או יריד תמו, כל אף סי אורץ, מגילה, מוישהו בקיפה, מאי 27 מדינס, שינוי מפעם לפעם, נס, כל אורמים, כל המדינס, רואי כל אף סי אורץ שיש אלוקיים, כך כתוב גמור, היו פותחים לדרוש מהגילה, היו אומרים את הפוזיק הזה, רואי כל אף סי אורץ. רואי כל אף סי אורץ, אף סי נקרא קצרות, מה זה אף סי? אבל אולי בלוש שלנו אף סי זה אפס. איך אומר אחד לשני, שרוצים לך להליף את השני, אמרים, אתה אפס. אפס זה דבר חשוב, ייחס זה כמו אפס, אני ראיתי כתוב בספורים, מאמי, מה יש לי? פנשן, ייחס. אז ראיתי בספורים כתוב, ייחס זה אפס, כי אפס זה כלום, אבל אם אתה שם ספרה קודם, אז זה נהיה פי עשר,
ממשך היחס מיובס קייני ומאות זיידס, אז עוד יותר נהיה. אז אפס, עד אפס. רואי כל אף סיורץ, אפילו השחיר אסור עם יין, היהודים שלא יכולים להתפלל, לא יכולים להזכיר שם שמיים. מה אתה מזכיר שם שמיים בתפילה? אתה חושב בכלל מה שאתה אומר? ונגיד שאתה חושב, אתה מבין מה זה ריבונו של עולם? יש סיפור, אני לא זוכר מי זה היה. היה לו גיל אליהוי, והוא הציע לו אפשר לדלוי במחנה הברוך הפפס. להזכיר שם שמיים הוא דבר גשמי, ככה הם זאת הסיפור. זה שם שמיים זה השם מדיך בדבר נוער, לא מזכירים. אסור להזכיר, השחיר השבועים יין, אסור להזכיר. אבל יש בכל זאת, יש את המגילה, זה היה בזמן החורם, ויש את המגילה, גם בלי שם שמיים, חזל, אז אין שם שמיים, אז זה רמוז, אז רק בסייסר. גם תזכיר, ואבא אוב רחמון, גם עוזר, וגם מושיע, וגם זה, אפילו היהודים האלה, אפילו היהודים הפחותים, היהודים אנחנו, עם איפה שאנחנו אוחזים, ומתי שאנחנו אוחזים, בכל זאת עשו לנו מגילה, מגילה בלי השם שמיים. צריך לראות אם אני זוכר את הסוף, אנחנו שפתים כזו את הלכת הגסן, או בקיט מזך. אנחנו צריכים בכל זאת לזכור את הבועל שלהם. צריך לעשות כבוכוי מהמחשבה אלה ש... רק המשת היין, של בן ספרידן, מה שהיו עושה, מה המלכה רוצה? עד חצי המלכס, מה זה ככה חצי? הוא כן ניתן? בדיוק חצי, יש לצמצה, אני לא יכול לתת חצי, אתה אומר, דובר שחוי צסה מלכס, גם כשהיה שיקור, גם כשהיה משתה, גם כשהיה בגיל ליפים, חוי צסה מלכס, יש משהו שמפריע למלכס שלי, בסמיקנש, יש שם איזה עיר ירושלים, שם לא, את זה לא, את זה זוכרים. אנחנו גם זוכרים את הדובר שחוי צסה מלכס, אנחנו, לא יודע איך שמחו נקראו אולי, אנחנו, כל יהודי נקרא על שם הרבון יש לו לא. שמחו נקראו אולי, כל יהודי הוא עד. מפריע לנו הדובר חוי צסה מלכס. נלמד מאותו גוי שיקור, למה נכתבה המגילה? לעשות את הקל בחומר, ללמוד את הקונטרסט, ללמוד את הצד השני, את ההפוך מזה, את הנגטיב של זה. דובר שיכול לצאת למלכיס, נכון שחיר השלום יין, אבל בואו נזכור, בואו נהיה נקיים, נסלק מאיתנו תחציצה. באמת את האבא אוב רחמה נהיה קשורים איתו, נהיה שייכים איתו, וזה כל מה שאבא, אם מדברים על מה שאבא סלוח היה מחדיר, זה תמיד כמו שמענו קודם מאחיר את דניאל. זה תמיד את הריבון שלו, גדל כן הריבון שלו, זה היה בכל דרוכו, בכל תהליכו סוף, זה היה פשיטה, זה היה אלף בייס. השם יעזור ביום של היוצת שלו, שנהיה באמת, בלי חויצץ למלכיס, נקבל מלכי שמיים, באמת, זה כל המולק, המולק וחציצה, לא שום דבר אחר, המולק וחציצה. המולק הוא עם בתירותחס, ועיקוב אצולנו. עבר הממיקווה וחצים לבזוק, כי זה הגוי סזח, עבר הממיקווה זה דבר גדול. איך מגיע המולק לעם בתירות האלה? עכשיו מושל, חדש נגיד מושל אחרת, אש, אני לא יודע מה, להוציא המונים מהאש, אני לא יודע מה חזר לי אשים להגיד. המולק לא יעזור את המתקורות האלה, הוא המולק, הוא תמיד עם החציצה, עם העטיפה, שלא יהיה דובר החויצץ למלכס, רבוי שלנו, נתחה ביחד, קשורים איתך, לא גצל ולא שמירו ולא אישי סחירות, נרגיש אותך, נכיר אותך, נעבוד אותך, בלב שלם, מגנצן, לעבוד, לא בפה, לא בדיבורים, בלב, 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 ששום דבר לא יחצוץ. ושיהיה לנו אלגית ישיס. ביי!